שלום לכם, אני שמח שהצטרפתם אלינו לפרק השלישי במסע לעצמאות כלכלית. אני חגי. בפרק זה אני רוצה להתייחס למה שאפשר לכנות שינוי תרבות הצריכה בישראל. עם ישראל מפורסם בהרכנת ראשו אל מול גזרות שמטיל עליו השלטון, בבחינת עץ מתכופף ברוח איננו נשבר. אבל כבר איננו בגלות, בארצנו אנו. ולצערי, בארצנו אנו, השלטון איננו רק הרשויות הממשלתיות, אלא גם קרטלים כלכליים. קרטלים וגופים שונים, חלקם מונופולים וחלקם לא. אבל אני מעז לומר שרובם מתאם מחירים בצורה כזאת או אחרת, כשהמטרה היא להשיג מחירים גבוהים ככל האפשר, בלי שאתם הצרכנים תוכלו לעשות דבר בעניין. כאשר לחברה יש מונופוליזם, יש בידיה הכוח לעשות ככל העולה על רוחה, ורק אחריות חברתית יכולה לכוון אותה. וכאשר מדיניות של חזירות כלכלית מובילה אותה, רק כוח חזק נגדי יכול לעצור זאת. הרשויות, שזה תפקידן, בדרך כלל אינן עושות דבר, ואנחנו משלמים. חלק מהותי מהדרך לעצמאות כלכלית עובר דרך תהליך שינוי תרבות הצריכה בישראל, שישנה את הפן הזה בכלכלה הישראלית. ניצני התהליך החלו במסע הקצר שהיה נגד עליית מחירי הדלק ונשא פרי לזמן קצר, והמשיך במאבק מתוקשר הרבה יותר שנקרא מהפכת הקוטג'. בנקודה זאת אני רוצה לתת קרדיט לעיתון כלכלי בשם גלובס, שאני נמנה על קוראיו, על התמיכה המסיבית במאבק הזה, שכולל מאמרים וגילויים מעניינים ומרתקים, המלמדים שהעיתון שם לנגד עיניו לתרום לשינוי תרבות הצריכה, ואני מברך אותם על כך. המאבק ממשיך על ידי דור העתיד שלנו, הנוער שהחתים כ2,000 בני נוער על עצומה כנגד עליית מחירי הבחינה המעשית, הידועה בשם הטסטים, שעלו במאות אחוזים בשנים האחרונות. ומכאן אני רוצה לחזק אותם ולהביע את תמיכתי במאבקם. וקורא לכולם לצאת בקול גדול כנגד הניצול המחפיר הזה של נוער חסר האמצעים, שרוצה לקבל רישיון נהיגה, שזו זכות אלמנטרית אשר בתרבות המודרנית שקולה, לדעתי, לזכות ההצבעה. כולכם יודעים, ואינני צריך לתאר לכם, עד כמה המחירים פה בארץ יקרים לעומת המחירים בחול. ממכוניות ועד קוטג'. כדי לשנות זאת, אנחנו צריכים להתאגד לקהילה גדולה וחזקה, שתיתן את הטון ותאלץ את כל הגופים הגדולים והמונופוליסטיים לבקש מחירים סבירים עבור מרכולתם. אנו צריכים קהילה שתוכל להיאבק ולשנות. אנחנו צריכים קהילה חזקה שתכפה מחירים על הקרטלים השונים, וכדי להניע את התהליך ולהתחיל אותו, אני מזמין אתכם לדף הפייסבוק שלי, שלמה חגי. טיפ קטן לחיסכון. מאחר ולא כולנו יכולים להרשות לעצמנו לשלם עבור מינוי לעיתון כלכלי כמו גלובס, העיתון מפרסם חלק ניכר ונכבד מהמאמרים שלו באינטרנט. מומלץ למתעניינים. לפני שניפרד, אני מזכיר לכם שאם אתם סבורים שיש לכם חברים שהנושא הזה מעניין אותם, הפנו אותם לבלוג כדי שנוכל לגדול ולהתעצם. תודה לכם שהייתם איתנו, וניפגש בבלוגים הבאים.